העיקר והקביעות זה הגמרא, אבל צריך תמיד שהאוזן תהיה קלויה, לראות מהו הצורך של עם ישראל, ולשקול היטב אי מתי אנחנו מפסיקים ולו זמנית את הלימוד כדי לעסוק בדבר אחר, ומיד עם הסיום של הדבר האחר לחזור מחדש ללימוד. האווירה בישיבה הייתה אווירה של קבלה, אווירה של הקשבה למה שקורה בלשון הרב דרוקמן, נקרא לזה בכלל ישראל. ואין ספק שהדבר הזה, ואני אומר את זה בתת מודע שלי, עזר לי גם להיות שחקן יותר טוב. שיעור ב-11 בלילה, פתאום הפסקת חשמל. תשמע, זה חושך מוחלט. מישהו מדליק גפרור, מדליק נר, בדיוק נדלק האור. אז הרב פתאום זורח, או, לפעמים אור קטן, מדליק אור גדול. דבר כל כך שמאפיין אותו, שלפעמים אור קטן יכול להדליק אור ענק. לקראת סוף הלימודים בישיבה, אני פניתי אל הרב וסיפרתי לו על החזון הגדול להקים את בית מוריה בבאר שבע, ואני זוכר את העידוד העצום של הרב אליי ואל החברים ללכת להקים את בית מוריה, ואת הגרעין של בית מוריה בבאר שבע התחיל גרעין ש-90% מנו זה חבר'ה שבאו מאור עציון. הזמנו את הרב דרוקמן פעם למסיבת ט"ו בשבט שארגנו שם. והרב דרוקמן פנה אל האנשים ואמר, באותה מסיבה, תראו, אתם כבר גרים פה במקום, תעשו פה משהו עם האנשים, זה לא יכול להיות, בני תורה גרים במקום ואין להם אחריות ולא פועלים. היום ברוך השם בקריית מלאכי יש גרעין של כ-90 משפחות, יש מערכת חינוך, פעילות ברוך השם גדולה ויפה. עצם זה שבאנו לגור בלוד ולנמר לגור ולהשתקע בלוד ולא רק להיות באיזשהו תחנת מעבר, זה מתוך החינוך הגדול שקיבלנו בישיבה. אני לא שוכח לעולם שבתור תלמיד בשיעור א' כמדומני הלכנו למרכזי הקליטה באשקלון, הגיעו העולים מאתיופיה, ועברנו חדר חדר להיות בקשר, להסביר להם וכו'. זה יותר מאוחר מצאנו לנכון להקים בישיבה מכינה של נערים מאתיופיה. שאי סביב עינייך וראי כולם נקבצו ואולו. אז למדנו בעיקר לימודי אמונה. אנחנו הגענו מפנימיות ובהתחלה ככה התקשנו בקליטה, והם ככה סייעו לנו די מהר להתאקלם במכינה. אני זכיתי לצאת לשליחות באוקראינה, בעיר קייב. מה שהיה מיוחד בשליחות שלנו זה שהרב דרוקמן הצטרף אלינו לחג הפסח, ואני זוכר באמת את הסדרים האלה כאירוע מכונן. מאות רבות של יהודים שאחר כך עלו לארץ ברובם. שליחות הזאת משפיעה עליי עד היום בכל מה שאני זוכר לעשות ובכל מה שאני עסוק בו גם בתנועת מבראשית. ברצון להגיע לכל יהודי באשר הוא. לאחר מכן יותר מאוחר פתחנו את שערינו בישיבה לבחורים שהגיעו מרוסיה. הם באו בבקשה, רוצים לעשות ברית מילה. ולא כולם רצו, לקחנו רק את מי שמעוניין בדבר לבאר שבע. עזרנו משם, וכדי שהחבר'ה ש... נשארו פה, ירצו גם הם יום אחד לעשות. ירדנו בהסעה 100 מטר מהקרוונים, פתחנו אלונקה, שמנו את המדריך זאב רובינס על האלונקה, וארבעה חבר'ה שעכשיו חזרו מניתוח של ברית מילה, סחבו את זאב על האלונקה
בשירה ובשמחה לחברים שלהם, וככה כולם הבינו שזה לא נורא לעשות ברית מילה. ציון היום היא העמותה הגדולה ביותר בארץ שעוסקת בגיור עם 400 תלמידים מכל הארץ שעוברים תהליך גיור משמעותי. אני גדלתי בבית חילוני ולא יצא לי לראות כמעט קידוש, ואף פעם לא ישבנו כולם, אתה יודע, מלוכדים כל המשפחה. ראיתי מה זה קידוש, ראיתי מה זה שבת, ראיתי מה זה חגים, שבאמת כל המשפחה יחד וכל ה... נורא רציתי להיות שם. תהיינה שמחות בישראל, בפרט ובכלל. בימים אלה אנחנו זקוקים להרבה שמחה. ושיננתם לבניך, אלו תלמידיך. אז כמו שאני שמח להשתתף בכל שמחה במשפחה, אני ודאי שמח להשתתף בכל שמחה של אחד מהתלמידים. אני זוכר שפעם אחת הרגשתי מאוד לא טוב. הייתי חולה, התלבטתי כן ללכת לחתונה או לא, עד כמה אני אוכל למשוך, זה היה רחוק. אז נזכרתי ברב כשהיה בבית חולים, היה מחובר לכמה צינורות, והיה לו חופה של תלמיד. הוא ברח מבית חולים, הכניס את הצינורות לתוך הכיס והלך לחופה של אותו תלמיד, ואמרתי לעצמי, מפונק, תלמד.